כאלה? וואי, כבר הכנתי על זה. קמתי עוד הפעם, נאלצתי, הבודיקו היא כבר רוצה להפנות. באמת? אוקיי, קודם כל תודה כל כך. לא הבנתי על איזה חתונה ידברים. אבל תראה ואני אני עורכת טיפולי פנים, כיפים מאוד, מטיפול יופי ועד טיפול פילינג מקלף. בנוסף יש לנו טיפולי אפילציה, מחט חשמלית לכאלה שמציק להם השיער הלבן שאין לו פתרון ב-IPL'ים. אני נותנת מענה במחט חשמלית. בנוסף יש לנו מיטת שיזוף מדהימה, משוכללת, מתקדמת, לבנות שלא רוצות להיחשף לשמש, דרך נפלאה להשתזף בצורה בטוחה, בצורה נעימה, מוזיקה, גם נחמד. זה תהליך, כמובן שלא משתזפים בפעם אחת. אנחנו מתחילים את השיזוף ב6 דקות בטיפול הראשון, בטיפול השני ב12 דקות. הטיפול השלישי, שזה המקסימום שאנחנו יכולים להיכנס למכשיר, הוא 18 דקות. אני ממליצה למי שרוצה להשתזף ולהגיע לצבע בצורה מהירה יותר, לעשות לפחות 3 פעמים בשבוע, זה אומר יום כן יום לא. למשך עד 6 טיפולים היא תקבל צבע מדהים. ניתן להשיג כאן כרטיסייה שנותנת לך 10 טיפולים ב-550 שקלים. בנוסף לשיזוף של המכשיר, אני מאוד ממליצה להימרח בקרם. יש כאן גוונים מסוימים של קרמים שעוזרים לקבל צבע יפה ושומרים על אור רך ונעים.